חפציבה זה שם שזה גם עברי וגם חפציבה. מה שאני חפץ, יש בה. אז אמרתי שחפציבה הפכה להיות חנות שכונתית של העולם. אני ובעלי יעקב ז"ל היינו זוג מורים ורצינו לפרוש. והחלטנו שאנחנו מקימים חנות בבית המגורים שלנו. לא ידענו איזה חנות נעשה, אבל קיבלנו אישור בנייה ובנינו מבנה קטן, צמוד לבית. בסוף הוא הסכים שנעשה חנות ספרים. הייתה חנות מאוד קטנה וצפופה, ולא יכולנו לקחת עובדים, וגם לא הבנו שצריך לקחת עובדים. אז הילדים שלי, שהיו בסביבות כיתה ד', ה', ו', היו העובדים בחנות. כל קיץ אנחנו היינו מגויסים כולנו לעבודה בחנות. לא אהבנו את זה, אפילו עשינו הפגנות. אני זוכרת אותנו כותבים שלטים נגד העבודה בקיץ. אבל כשגדלנו, הבנו את הברכה שיש בחפציבה. החפציבה זה שלנו. חפציבה הוקמה בשנה שאני נולדתי, והיא בעצם, אני מרגישה שהיא אחותי התאומה, ובמשך שנים ככה, ההורים טיפלו בה וטיפלו בי באותו זמן, אז היה קצת קונפליקטים סביב זה. לא אהבתי לעבוד, לא אהבתי להיות פה. זה משהו שמאוד השתנה. היום זה המקום, זה הממלכה שלי. אני מרגישה שזה המקום האהוב עליי בעולם. אני הייתי בן 5 שהחנות נפתחה, ואני פחות או יותר התחלתי לעבוד מהגיל הזה. התפקיד הראשון שלי היה להיות אחראי על הדלת. אני הייתי סוגר ופותח את הדלת, כי בחופש הגדול היה פה תור תמיד של אנשים, והיה לחץ והיה אנרגיות, ואני הייתי צריך לווסת את מספר האנשים שמגיעים לחנות. זאת אומרת שהדור השני עשה את העבודה המרכזית בחנות. אנחנו כאילו פתחנו, אבל הם עפו. אני חושבת שחלק מהשינוי מבחינתי בחפציבה זה כשהתחלנו כולנו להפוך את החנות לממלכה שלנו, אז מבחינתי זה היה להביא את המשחקים לפה. ומשחקים זה משהו שאני נורא אוהבת לעשות, זה לשחק עם ילדים, ללמד אותם איך הם משחקים, לראות את הדינמיקה שיש באותו רגע. זה פשוט כיף, זה מרגיש לי שזה ממלא גם את החנות בשמחה, לראות את הילדים וההורים רבים אחד עם השני, אבל במסגרת משחק. זה תענוג. אני הייתי, מצאתי את עצמי לאט לאט יותר ויותר אחראי על הספרים. אני מהאחים היחידי שבאמת קרא כילד. זאת אומרת, חברים טובים שלי היו הספרים. אז אני פיתחתי וקידמתי והפכתי את החנות הזאת לחנות מהמובילות בארץ של ספרי קריאה. אז יש לי איזה אובססיה לגבי ספרים, אז אני משיג אותם בכל מיני מקומות. זאת אומרת, פה יש לנו אהבת ספרים אמיתית, אז אנחנו דואגים לדאוג שהספרים האלו, שכולם מחפשים אותם בעצם, שכבר אי אפשר להשיג אותם. אני דואג שהם יהיו פה. משהו מיוחד בחנות הזאת שיש פה משפחה. באמת, זה העניין, קודם כל זה עניין של משפחה. זה לא רשת, זה לא קר, זה לא מנוכר. מבחינתי, לבוא לעבוד כאן זה לעבוד עם האנשים שאני הכי אוהבת בעולם. זה תענוג. אבל אנחנו גם, מה שמאוד משותף לנו זה שכולנו צודקים במה שאנחנו חושבים וכולנו חושבים אחרת. אז ברור שיש ויכוחים. אני חושבת שעם הזמן למדנו לחיות איתם יפה. כן, כל קיץ יש איזו התפוצצות על השולחנות, רוב הקיצים. יכול להיות שבאחרונים כבר לא, נכון. אבל היה. בקיץ שעכשיו הדור השלישי מגיע לעבוד, באמת שזה מדהים, כי זה גם לראות את עצמנו כקטנים, איך אנחנו היינו פעם, אבל אצלם זה אחרת. אני ואחותי הגדולה היינו תמיד חוזרים אחרי ה... היינו הולכים פה לפקולטה לבריכה, ואז היינו חוזרים לפה, והיינו מקודדים לפעמים, דברים קטנים שעושים. אבל תמיד היינו בחנות, הרבה פעמים. זהו, הרבה זיכרונות טובים. אני מאוד נהניתי לעבוד פה, כי גם הייתי עם אחותי, ולפעמים היו פה, הייתי עם הדדים שלי, עם סבתא שלי, עם אמא שלי. זה היה ממש נחמד לעבוד עם כולם. יש חילוקי דעות מקצועיים, נקרא לזה, למשל מול אמא שלי, יש לי... ששנינו אנחנו מתעסקים בספרים. אנחנו, למרות שאנחנו עובדים הרבה מאוד ביחד ויש לנו חשיפה
לפעמים גבוהה במיוחד, אבל עדיין בימי שישי, כשיש ארוחת שבת, וצריך להרים כוסית וקידוש, אז יש את אורית שמארחת אותנו. זה מדהים שאחרי שנפגשים יום, אז רוצים גם להיפגש בשישי. ובאמת מנסים לעשות הפרדה בין החנות לבין המשפחה. בסך הכל לעבוד עם משפחה, יש בזה יתרונות יותר מחסרונות. אני מרגישה שמה שקורה בחנות הוא קסם.